מערכת R54 של החברה שלנו, של תעשיות בטל, היא מערכת שמטפלת בשני דברים, עברור וסינון. בעברית עברור נשמע כמו פעולת המעברר, כן? אבל פה הכוונה היא גם כשאתה מכניס אוויר פנימה, גם זה נקרא עברור. אז היא מערכת שעושה פעולת עברור וגם עושה פעולת סינון. האיום הוא מתחי טילים שישתקו אזורים ספציפיים למשך זמן ארוך. ויצור מצב של שהייה ממושכת של משפחות בממדים. במצב כזה, האוויר אוזל בחדר. ולכן אנחנו ממליצים, תפעילו את המערכת עם הכניסה לממד. המערכת מטפלת בשני דברים, באוויר ובעדף. המערכת מכניסה אוויר צח לממד האטום, שבו אוזל חמצן בזמן שהייה ממושכת, והשסתומים של המערכת מבטיחים כניסת אוויר ללא חדירת הדף. זה דבר חשוב מאוד. המצב השני זה מצב סינון, שבו המערכת מסננת מזהמים שונים. לצורך העניין, זה מצריך הזזה של הברז האדום ממצב עיבור למצב סינון. זה נושא מרכזי שנלמד מהשבת של השביעי באוקטובר. המערכת יוצרת על לחץ גבוה בחדר, שמונע חדירת עשן במצב סינון. זאת אומרת, צריך לעבור ממצב עיבור לסינון, ואז אתה מונע חדירת עשן. אם חולים, המערכת הזאת מופעלת בלחיצת כפתור, וזה דבר חשוב מאוד, בטח להפעלה של ילדים, של אנשים מבוגרים, של אנשים חולים, און אוף. אין בכדור הארץ מערכת שמתקרבת לפשטות ההפעלה של המערכת R54 של תעשיות בטל. וזה מה שמייחד אותנו.